שלום צופים יקרים, מה שלומכם? היום בסרטון הזה אני אלמד אתכם איך לתופף מקצב פשוט וקל חלק 6. אתם במקרה מתופפים מתחילים וכל הסרטונים ביוטיוב מסובכים לכם מדי, אז הנה אני כאן, פתחתי אתר אינטרנט חדש שבו אני אלמד איך לתופף מקצבים פשוטים וקלים ללמידה וגם מעברים פשוטים וקלים ללמידה. אז יאללה, נחכה לכם שם באתר. אז הנה עכשיו, אחרי שראיתם שפתחתי קורס חדש שבו כבר עלה הסרטון הזה, כבר עלה מזמן הסרטון הזה לקורס החדש. יש שם עוד הרבה סרטונים שעדיין לא עלו, של מקצבים חדשים שעדיין לא עלו לערוץ. אז יאללה כנראה, בואו נלך ונלמד את המקצב. המקצב שלנו ילך ככה. אז אחרי שראינו איך יוצא המקצב, אז איך לעזאזל מתופפים אותו? אז הנה אני כאן ואני אלמד אתכם איך לתופף את המקצב. אז המקצב הולך ככה. אנחנו בהתחלה סופרים, מקימים על העט וסופרים 1 and 2 ככה. 1 and 2 and 3 and 4 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 2 and 3 and 4. אז אחרי שתופפנו 4 פעמים וספרנו 1 and 2 כל פעם מחדש, אז עכשיו בואו נעבור לבייס דראם, איך מתופפים עם הבייס דראם. אז אנחנו מתופפים בהתחלה עם העט ככה. 1, עם הוואן ככה. 1, שוב פעם. 1. אחרי שאנחנו ממשיכים אנחנו עושים ככה. 1 and 2 and 3 אז 1 and 2 and 3 and אז אז ב-N של 2 ב-3 ב-N של 3 אנחנו מתופפים ככה 3 פעמים. אז ככה זה הולך, זה 1 and 2 and 3 and 4 1 and 2 and 3 and 4 1 and 2 and 3 and 4 1 and 2 and 3 and 4. בואו נעשה לכם עכשיו לצפף כרגיל ונעשה לכם לא חטיא ככה זה 1 and 2 and 3 and 4 1 and 3 and 1 and 2 אז איך אנחנו עושים את הדבר הזה? אז אנחנו ב-N של 2 ב-3 פשוט עושים את זה אוטומטית, זה ככה. לא יודע ככה 1 and 2 מקים אחד אחרי השני. אז פשוט מקים 3 פעמים ברצף, זה ככה. 1 and 2 בסוף בסוף זה ככה 1 and 2. לאחר שלמדנו ללמוד בבייס דראם ולהיות עם העט ביחד, עכשיו בואו נעבור לסנר וכמעט נגמור את הסרטון. אז אנחנו מקים ב-1, ב-2 וב-4 בסנר ככה 1 and 3 זה 1 and 2 אז בגדול המקצב יוצא ככה.
שמח אם עזרת לכם ללמוד ולשפר בתופים. אז אל תשכחו שפתחתי קורס חדש, כמובן הסרטון הזה כבר עלה מזמן בקורס, אז יאללה, ביי.